שלום וברכה, אנחנו בשיעור האחרון בסדרה לכבוד חודש אלול, בימים נוראים, לקראת יום הכיפורים. בענייני וידוי, ראינו כל מיני משמעויות ועומקים לגבי ענייני וידוי, וקצת הסתכלנו והתבוננו במשמעויות המעשיות. היום אני רוצה בעצם לנסות כמה שיותר להתמקד בפנים מעשיות של הווידוי, לא רק כתופעה רוחנית, לא רק כעבודה פנימית, לא רק במשמעויות הפסיכולוגיות הפנימיות, ולא רק במשמעויות הרוחניות והקשר עם הקדוש ברוך הוא והעמידה לפני השם, אלא לנסות לראות איך זה מתיישם בתוך ההיבטים המעשיים של ההלכה, במיוחד בהקשר של יום כיפור, שאנחנו יודעים שיום הכיפורים מלא בוידויים, יש לנו 10 וידויים, שזה המון. בעצם בכל התפילות, גם ביחיד, גם בציבור, וזה איזשהו משהו שיכול להיות כבר מרגיש שאנחנו פשוט משחזרים, ממחזרים, וחסר משמעות, חסר תוכן רוחני ממשי. אז גם זה אתגר שאני רוצה לגעת בו. עוד אתגרים קיימים כשאנחנו חושבים על מצוות וידוי, אם נחשוב על זה, אז גם אנחנו נגענו בזה קצת, אבל אנחנו מזכירים הרבה חטאים שבעצם הם לא החטאים שלי, חטאים כוללים, הולכים לפי א' ב', אז זה גם איזשהו אתגר, האם אני מתכוון באמת, האם אני לא מתכוון לדברים האלו, לא עשיתי אותם. ובניגוד לזה, ראינו את הוידוי המקורי, שהוא כל כך אותנטי, לבוא ולבטא את עומק הפנימיות והכנות של התהליך של התשובה שעברתי. אז זה ככה עוד אתגר שקיים לנו. אז אני רוצה ככה לנסות ללכת בין התחנות האלו, לנסות לקחת, להבין מה המצווה פה, וגם לנסות לראות איך אנחנו יכולים לקחת את זה כאיזשהו אולי עצות מעשיות שאני רוצה להציע, לקחת ובאמת להצליח ליישם את המצווה הזאת של הוידוי. אז הדבר הראשון שאני רוצה לשים לב אליו זה שבעצם אפשר לראות בשולחן ערוך, על פי הגמרא במסכת יומא, בשולחן ערוך בספרי הלכה, בעצם אפשר לראות את זה בשולחן ערוך סימן תרז, 607, את המצווה שצריך להתוודות במנחה קרוב לסעודה מפסקת. כמו שבעצם נאמר בברייתא ובגמרא במסכת יומא, מצוות וידוי יום הכיפורים עם חשיכה. שבעצם המצווה היא ממש ככה בכניסה, איך שנכנס יום כיפור צריך להתוודות. אז אם כבר נתבונן בנקודה הזאת, למה צריך ממש איך שיום כיפור מגיע להתוודות? מצווה עם החשיכה. בעצם זה ככה להיכנס ולטהר את עצמנו, לנקות את עצמנו, איך שיום כיפור מגיע. כמובן, אם עשיתי תשובה לפני אז אני מחויב בתשובה, אבל בנוסף יש איזשהו וידוי שהוא מצווה של יום הכיפורים עצמו. אבל הברייתא הזאת מוסיפה עוד דבר, היא אומרת, וכך גם בהלכה, אבל אמרו חכמים, נתוודא קודם אכילה, כלומר קודם הסעודה מפסקת, שמא תתערף דעתו מחמת הסעודה, והוא לא יוכל להתוודות אחר כך. אז יש הסברים שונים, הרש"י אומר שמא תתערף דעתו, הכוונה היא שהוא ישתכר, כי בסעודות שלהם היו נוהגים לשתות יין, בכל סעודה, אפילו לפני צום. רש"י כידוע היה גם יינן, אז אולי זה עוד יותר ככה מחזק את העניין. לעומתו הרמב״ם הולך לכיוון אחר ואומר שמא יחנק, ייתכן שהייתה לו גרסה אחרת בגמרא. מכל מקום, מה בעצם התודעה כאן? אני חושב שצריך לשים לב שבעצם התודעה של חז"ל היא שכל כך חשוב שנתוודא לפני יום הכיפורים, שנגיע ליום הכיפורים כשאנחנו כבר עברנו את התהליך של הריפוי, של הניקוי, של הכנות הפנימית, של הביטוי הוורבלי והדיבוב של התהליך הפנימי, וממש לעבור את כל התהליך לפני יום כיפור. וזה כל כך חשוב שנעשה את זה לפני יום כיפור, אז אמרו חכמים, ליתר ביטחון, לעשות את זה גם לפני. בסדר? ואחרי זה גם מוסיפים, ואף על פי שהתוודה לפני, גם התוודה אחרי. אחרי הסעודה מפסקת, שמה יראה דבר כלכלה בסעודה. אז גם זה, שמה בעצם, אם בטעות התנהגנו לא בסדר לגמרי, תוך כדי הסעודה, אולי פגענו במישהו, אולי אכלנו בצורה לא מדויקת ולא נכונה,
גם על זה אנחנו עושים עוד וידוי אחר כך. יש שאומרים שבימינו בעצם לא עושים את הוידוי הזה, אבל לדוגמה אשכנזים אומרים תפילה זכה שמופיע במחזורים, וזה גם שם יש איזשהו אלמנט של וידוי, אז אומרים ככה אנחנו בעצם מקיימים את הוידוי שאחרי הסעודה. מכל מקום אני חושב שקודם כל למסגר את זה, יום כיפור הוא יום שכל כולו וידויים, ואנחנו גם מתכוננים ליום כיפור בוידויים, כדי להגיע ליום כיפור כמה שיותר מתוהרים, כמה שיותר נקיים, ואחרי שעברנו איזשהו תהליך פנימי. אבל גם בתוך יום כיפור בעצם אנחנו כאילו עוברים בתוך איזושהי מכונת כביסה רוחנית ששוב ושוב מתוודים. וזה קושי, כמו שאמרתי, הקושי הראשון. הקושי השני בעצם אני חושב שאם ניגע בו עכשיו, הקושי של הרי אני לא בהכרח חטאתי, גם כן הולך איתנו לאורך כל הדרך. אני לא בהכרח חטאתי, כלומר בכל החטאים המפורטים בוידוי הכללי הזה. אז אני אתחיל מהנקודה הזאת, ואני רוצה להציע שא' יש את ההיבטים הרוחניים שכבר ראינו. ראינו את ההיבטים הרוחניים אולי של להתבונן פנימה ולהסתכל, ובעצם הוידוי יכול להיות לפי מה שראינו בבעל שם טוב, הוידוי הוא בעצם לזהות בתוך הנפילות ובתוך העבר איך הקדוש ברוך הוא בעצם השגיח והדריך והיה חלק מהסיפור. ובהקשר הזה אפשר גם להבין את זה במבט יותר רחב, איך הקדוש ברוך הוא בעצם נוכח בכל המציאות. כשאני אומר רשלנו בגלנו, זה לאו דווקא על הנקודה הפרטית של החטא שלי, אלא משהו כללי יותר. אז זאת אפשרות אחת, וזה ככה אפשרות מאוד רוחנית. אני חושב שברמה הכי פשוטה, ואולי במיוחד בימים אלו שיש הרבה מתח בתוך עם ישראל, המקום הזה של להגיד רשלנו בגלנו בלשון רבים בעצם יכול גם להיות איזשהו מקום שבו אני מבין שאני חלק ממשהו גדול יותר. ובעצם בכל תפילה, כל התפילות היהודיות, אנחנו אומרים ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, אלוקינו ואלוקי אבותינו בתפילה, אנחנו לא אומרים אלוקיי, אנחנו אומרים אלוקינו. אנחנו באים ועומדים לפני השם כמכלול, כסיפור גדול יותר, מבינים את עצמנו כחלק ממשהו גדול יותר. ובהקשר הזה גם הוידוי שלנו, החטאים שבעצם מתרחשים ושאנשים אחרים עושים, הם לא לחלוטין מנותקים ממני. אנחנו חלק מאיזשהו מכלול גדול, ויש לנו קשר. קשר אל החטאים האלה גם כן, ואנחנו בעצם גם יכולים לקחת איזושהי אחריות ולנסות להיות חלק מהתיקון. לא, עכשיו, לא ממקום מתנשא, הם אשמו, הם בגדו, הם גזלו, אני צדיק, אני בא לחפר עליהם, אני הכהן הגדול, אלא לא, באמת להתקלל ולהבין שאנחנו חלק מה... סיפור הזה, אנחנו חלק מעם, אנחנו חלק מציבור, כן? ואפילו יש במנהג, המנהג שלנו כיום, כשאנחנו אומרים כל נדרי בתחילת יום כיפור, אנחנו, יש שם קטע שאומרים בהתחלה, על דעת המקום ועל דעת הקהל, מופיע בראשוני אשכנז, שאנחנו מטילים להתפלל עם העבריינים. המקור לזה הוא בעצם מהגמרא במסכת תענית, שאומרת שטענית ציבור שאין בה מפושעי ישראל היא לא טענית. בעצם כדי להתענות, כדי לעמוד לפני השם, צריך את פושעי ישראל. ולכן אנחנו מתירים להתפלל מעבריינים, גם אם נדינו אותם והחרמנו אותם ואמרנו להם אתם לא נכנסים בחיים לבית כנסת הזה ואין לכם מקום פה, אפילו אותם אנחנו צריכים, והם צריכים להיות חלק מהטענית, והם צריכים להתקלל בתוך הציבור כדי שתהיה טענית אמיתית. ואני אומר אותו דבר אולי גם בוידוי. להבין שאנחנו חלק ממכלול, חלק מסיפור גדול, ובאמת לאחות את הקרעים, לאחות באופן עמוק שאני מרגיש קשור ותלוי וחלק מסיפור רחב יותר. בהקשר הזה גם אנחנו, אני אעיר בהערת אגב, שעבירות שבין אדם לחברו, אין יום הכיפורים מחפר עד שירצה את חברו. זה כבר לא בין האדם למקום. כל הוידועים לא עוזרים אם אני מנותק מחבר שלי. ויש אפילו מחכמי ישראל שאמרו, אם עדיין לא השלמתי איתם, אז איך אני יכול לעמוד מול השם? כאילו, אולי יום הכיפורים בכלל לא מספיק פועל בשבילי, כן? לא רוצה להגיד זה במילים קשות מדי, אבל המבינים פה, שבאמת הסיפור הזה של האחדות וההתקשרות, ולבוא ביחד, ולהגיד, אשמנו, כן, כולנו ביחד פה, הקדוש ברוך הוא, אנחנו עומדים לפניך ביחד, ואני, כמו משה רבנו, שבחד הראשון של עם ישראל עמד מול השם ואמר, הקדוש ברוך הוא, אני לא מוכן שתמחה את זכר עם ישראל. מכן נינה מספרך אשר כתבת אם אתה לא מציל את עם ישראל.
ממש להתקלל לגמרי. שם הווידוי הראשון שיש בעם ישראל. כשמשה רבנו עומד לפני השם ואומר, אנא, חטא העם הזה חטאה גדולה ויעשו להם אלוהי זהב. ובעצם אנחנו גם כן לוקחים את התנועה הרוחנית הזאת, של להתוודות בשביל מישהו אחר. אבל אני חושב שזה לא התוודות שיש בה הטפת מוסר ואיזושהי התנשאות, אלא התוודות שיש בה הכלה והתקללות. אז זה הנקודה הראשונה. לגבי האתגר השני, שבעצם קיים לנו פה בווידועים שפשוט חוזרים על עצמם שוב ושוב ושוב, זה אתגר שקיים אולי בכלל בעולם התפילה היהודי, שאנחנו מתפללים את אותן תפילות שוב ושוב, ובאמת זה דבר לא בהכרח פשוט, ויש לזה כל מיני פתרונות וכל מיני תובנות שאולי חשוב לאמץ. בהקשר הזה של הווידוע אני חושב שזה יחסית דומה, אבל אני חושב שביחד עם כל הדברים שראינו עד כה, באמת אפשר גם לנסות לגוון בתנועות הרוחניות השונות בתוך יום כיפור עצמו. זה רעיון שככה זכור לי ששמעתי מהרב אמנון דוקוב, שהוא ככה ממש פתאום הייתה לו איזו תובנה שנה אחת על כל אחד מהווידועים כאיזשהו מדרגה נוספת, שלב נוסף בסולם שאפשר לעלות איתו ולהגיע ל סוגי וידועים ברמות יותר גבוהות ויותר עמוקות. אני לא יודע, לא זוכר אם דיבר על אותם פרשנויות וכיוונים רוחניים שאנחנו דיברנו עליהם בסדרה הזאת. אבל בכל מקרה, אני חושב שזה דבר מאוד חשוב לבוא וגם לנסות להתבונן ולראות איזה תנועות רוחניות משמעותיות בשבילנו בתוך העולם של הוידוי. כמובן שצריכה להיות מצד אחד חרטה וקבלת אחריות, אבל גם אפשר לקחת את זה למקומות של איפה הווידוי שיותר יהיה וידוי מרפא, ואיפה יהיה הווידוי שיותר להנחיח את העמידה לפני השם, וכן הלאה וכן הלאה. איפה יהיה הווידוי שיותר אולי יתמקד באשמה ובכאב. וכמובן שיכול להיות היגיון יותר גדול באמת להגיע בסופו של דבר לרבדים היותר עמוקים, לרבדים היותר מרפאים שאפשר לצאת מיום כיפור ובכלל מכל הימים הנוראים בתחושה של התחדשות, של תיקון, של השלמה, של עמידה מחודשת לפני השם. וזה באמת אני חושב עצה מעשית נוספת, שבאמת לקחת ולהתבונן ולהתכונן לתפילות. השולחן ערוך בסימן קוף באור החיים ממש מדבר על זה שחשוב להסדיר את התפילות וללמוד אותם לפני המועדים וכולי, כי אנחנו בעצם תפילות חדשות וחשוב שנוכל לדעת אותם. הרי מה אומר? טוב, בימינו יש מחזורים אז לא צריך. אבל כמובן שאין הכוונה לא צריך להתכוון בתפילה, או לא צריך להבין מה שכתוב. ככה גם אומר בעל הטורי זהב באותיו שם, שכמובן, כמובן, שאם לא מבינים את התפילה או את הפיוטים, אז מה, אנחנו סתם מקשקשים? במובן הזה אני גם אומר, להתכונן עם הוידועים שלנו. האם הוידועים יהיו רק מהשפה ולחוץ, או שהוידוי באמת יהיה ביטוי ודיבוב של תהליכים פנימיים עמוקים שאנחנו עוברים ומתקדמים, ובעצם יכולים באמת לקחת את כל האנרגיות, את כל הכוחות האלו של העמידה המחודשת לפני השם, של ההכרה האמיתית בטעויות שלי, של המוכנות לעמוד מולם, להתבייש בהם, להתחרט עליהם, לקחת אחריות על המעשים שלנו לאבא, ובאמת לעבור את כל התהליך הזה ולבטא את זה ולהגיד, אני לא רוצה לחזור למקומות שהייתי בהם, אני לא רוצה להיות שם יותר. באמת לקחת את המקומות האלה, ואולי בסוף בעומק גם אפשר להגיע לרמות שהבעל שם טוב אולי מדבר עליהם, של ממש להבין למה גם הטעויות האלה הגיעו, מאיפה הם הגיעו, מה השורשים העמוקים שלהם, מה כוחות הנפש שבעצם היו שם, וממש להגיד, אשמנו, כן, אני והקדוש ברוך הוא ביחד היינו שם בסיפור, הקדוש ברוך הוא לקח אותי בדרך הזאת כדי שאני עכשיו הקשר שלנו יתעצם, יתחזק, ואני לומד מזה, ואני עכשיו גם יכול ללכת קדימה. אז באמת אני מאחל לכולנו שבאמת נצליח לקחת את התהליכים האלה, את העולם הזה של הווידוי, שהוא עולם כל כך עשיר ועמוק וכל כך הרבה משמעויות, ולקחת אותו ולעבוד איתו, ולהבין שהוא חלק אינטגרלי ממש, שנשוחח עם כל טעות שעשינו בחיים, ולקחת אותו ככלי, כמקפצה, ככלי לצמיחה, ככלי לריפוי,
ככלי להבנה עצמית, ככלי לתקשורת עם הקדוש ברוך הוא, ובאמת שנצליח להתוודות. ומהבחינה הזאת באמת יכול להיות שיהיו וידויים קשים, יכול להיות שיהיו וידויים שיש בהם ממש השלמה, שוידוי שזה יהיה ממש בבחינת התקרבלות בחיקו של הקדוש ברוך הוא, ולהגיד כן, תהיתי, וזה לגמרי מתוך אהבה ומתוך מקום שהקדוש ברוך הוא סולח. באמת שנוכל לקחת את כל הכיוונים השונים האלה ולתת להם את המקום הנכון והראוי להם, ושנצליח להתפלל ולהתוודות, ושיתקבלו אמרנו לרצון לפני אדון כל. תודה רבה ושנה טובה.